בסרטון שלפניכם אני מעוניין לדבר על עבודה עם דיסקים בשרת לינוקס וחלוקת הדיסק או הדיסקים למחיצות. בסדרה של הסרטונים שלפניכם תהיה סדרה של סרטונים שעוסקת בעבודה עם הדיסק בשרת הלינוקס. אנחנו נראה איך אנחנו עובדים עם הדיסקים בשרת לינוקס מסוג רדאט וסוסה, ויהיו מספר חלקים. החלק א', החלק הראשון, שזה החלק הזה בעצם, אנחנו נדבר על חלוקת הדיסק למחיצות בשרת סוסה או רדהאט או כל שרת לינוקס על ידי שימוש בפקודת ה-F-Disk. אין כמעט שרת לינוקס או יוניקס שאין לו את התוכנה F-Disk, שמי שמכם הרבה זמן בווינדוס, עוסק בווינדוס, זוכר אותה לטובה מהעולם של הדוס. היינו עובדים לפני 15 שנים עם דוס, היינו משתמשים הרבה מאוד עם F-Disk. אז גם בלינוקס עדיין זה חי וקיים ובועט, תוכנת ה-F-Disk. אז חלק א', אנחנו נראה איך אנחנו מחלקים דיסק שקיבלנו למחיצות על ידי שימוש ב-F-Disk. חוץ מזה שנחלק את הדיסק, אנחנו כמובן גם נפרמט את הדיסק וניצור את המחיצות. בחלק ב' אנחנו נדבר על חלוקת הדיסק למחיצות, אבל הפעם בשרת סוסה ועל ידי שימוש בתוכנת ה-YAST. זו התוכנה המקסימה שמגיעה עם שרת הסוסה, מעין גוי, זה לא באמת גוי, לא עובדים עם האכבר, אבל חצי גוי כזה, שמאפשר לנו לחלק את הדיסק בצורה מאוד יפה, פשוט ולעניין. בחלק ג' אנחנו נעבוד עם מנגנון הרבה יותר מתוחכם שנקרא LVM. הוא קיים גם בסוסה וגם ברדאט, הוא קיים כמעט שוב פעם בכל לינוקס, והוא בא מהמילה Logical Volume Manager. זה בעצם מנגנון שמאפשר לנו ליצור מחיצות אבל יותר מתקדמות בשרת. מה הרעיון? הרעיון הוא שאני יכול ליצור מחיצה גדולה מכמה דיסקים, אני יכול לחבר כמה דיסקים יחדיו ליצור ווליום גדול יותר, מחיצה גדולה יותר או דיסק גדול יותר. עם ה-LVM אנחנו גם נראה איך אנחנו עושים RAID ברמת התוכנה. כלומר, בחלק הרביעי והאחרון אנחנו נדבר על משהו הרבה יותר מתקדם שאפשר לעשות עם ה-LVM, וזה יצירה של Mirror ו-RAID 5, שזה בעצם יצירה של RAID בשרת. אוקיי? אז בואו נתחיל עם חלק א', ובחלק א' אנחנו מדברים על שימוש ב-F-Disk. מה שיקרה זה שאנחנו נוסיף דיסק חדש לשרת, אנחנו נראה איך אנחנו רואים, במידה והוספנו דיסק חדש לשרת, אנחנו נראה איך אנחנו עושים, איך אנחנו צופים בדיסק הזה, איך אנחנו רואים את הדיסק החדש הזה, על ידי שימוש בפקודת F-Disk-L. אנחנו נעשה שימוש בפקודת ה-F-Disk גם כדי לחלק את הדיסק החדש הזה למחיצות. חוץ מזה שנחלק את הדיסק למחיצות, אנחנו גם נפרמט אותו, נראה את הפקודה 0CK2 ו-0CK-Extended3. ובסוף אנחנו נראה איך אנחנו עושים mount לדיסק החדש הזה או למחיצה החדשה. חשוב לזכור שבלינוקס אנחנו מציגים את הדיסק, אנחנו ניצור ממנו מחיצה, נפרמט אותו, וזה לא מספיק. זה לא כמו בווינדוס שאתם מפרמטים מחיצה ומיד היא הופכת לקונן D או E או F. בלינוקס, בכל לינוקס, אחרי שסיימנו לפרמט את הדיסק, אנחנו חייבים לעשות לו mount. כלומר, אנחנו חייבים להתחל אותו לתוך מערכת הקבצים, ולא רק זה, אנחנו נצטרך גם להתחל אותו ולשים אותו באיזשהו קובץ, אנחנו נצטרך להגדיר איזה קובץ, כדי שכל פעם שנעשה ריבוט לשרת, הדיסק הזה יעלה עם השרת. אוקיי? אז בואו ניגש לעבודה. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות ברשותכם, זה פשוט להוסיף דיסק נוסף לשרת שלנו. אוקיי? וכשאני אומר להוסיף דיסק נוסף, אני כמובן מדבר על מה? אני מדבר על זה שאני רוצה, ברשותכם רק בואו נעשה shutdown-h-now, בואו נכבה את השרת שלנו. מה שאני רוצה לעשות עכשיו ברשותכם, אני רוצה להוסיף דיסק, כי אנחנו עובדים פה עם virtual machine. אני רוצה להוסיף דיסק פיזי לשרת, בעצם להוסיף דיסק וירטואלי בשרת, להתחיל את השרת ואז להציג את הדיסק החדש הזה, אוקיי? אז כמובן בשרת אמיתי אנחנו נציג את הדיסק הזה על ידי הוספה של דיסק פיזי לשרת, ולפעמים אנחנו נצטרך להציג דיסק על ידי שימוש באיזשהו סטורג' חיצוני, אז ה-iSCSI, ויש לנו גם סרטונים בנושא הזה,
אולי אסקזי, אולי פייבר צ'אנל וכו וכו. אז הנה, כמו שאתם יכולים לראות, השרת שלי כרגע מחובר למטה. מה שאני אעשה ברשותכם עכשיו, אני אערוך את ה-Virtual Machine Settings, ואני עכשיו יוסיף דיסק נוסף. אני רוצה להוסיף hard disk. Next, create a new virtual disk, use an existing. אני רוצה create a new. אתה רוצה SCSI או IDE? בוא נוסיף SCSI, זה לא באמת משנה. אם בא לכם להוסיף IDE, נוסיף IDE. ההבדל הוא באמת לא כזה גדול ברמה את זה שעובדים עם virtual machine, ואני בספק אם יש לכם היום דיסקים שהם IDE. Next, allocate all disk space or store virtual disk as single file. זה מתאים לי. Allocate all disk space now. כן, יש לי מלא מקום, אין לי בעיה, אני אעשה את זה. כרגע ברשותכם אני רוצה להוסיף 1 גיגה לשרת. Next. איך קוראים לדיסק החדש הזה? זה בסדר גמור, זה וירטואלי. כמובן מה שאני מציג לכם עכשיו זה דבר טריוויאלי ביותר ובסיסי שאתם יודעים לעשות כבר. אני מוסיף דיסק בשרת. עכשיו אני אתחיל את השרת ואנחנו ניקח את זה משם. שוב פעם להזכירכם, אנחנו כרגע בחלק א' מדברים על שימוש ב-F-Disk. יש לנו דיסק חדש בשרת, אני רוצה בלינוקס להוסיף את הדיסק החדש הזה ולהתחיל לעבוד איתו. אז ברשותכם אני אתחיל את השרת עכשיו. אני ברשותכם אעשה פאוז כדי שנמתין שהשרת יעלה, זה לוקח כמה שניות. אז הלינוקס שלנו חזר מהריבוט, ואחרי שהוספנו את הדיסק של 1 ג'יגה, בואו נכנס פנימה לשרת ונראה איך אנחנו עובדים עם הדיסק הזה באמצעות תוכנת ה-F-Disk. הפקודה הראשונה שאני רוצה להציג לכם היא F-Disk-L, וזו הפקודה שמאפשרת לי לראות אילו דיסקים יש לי בשרת, אילו מהם הם בשימוש ואילו מהם לא בשימוש, ואני יכול להתחיל לעבוד עליהם. F-Disk-L, אתם יכולים לראות שיש לי פה את ה-SDA, שזה דיסק ראשון שיש לי. ויש לי מחיצות מהדיסק הזה, SDA1 ו-SDA2, אלה הם הדיסקים המקוריים של מערכת הפעלה, איפה שהתקנתי את הלינוקס. ואז מבצבץ לו הדיסק הנוסף שנקרא דיסק DevSDB בגודל של 1 גיגה. ואתם יכולים לראות שלא מופיע פה שום מחיצה עבורו, כלומר הדיסק הזה הוא לא פעיל, זה דיסק שאין לו מחיצה. אוקיי? דבר נוסף שאתם יכולים לעשות זה הפקודה DF. הפקודה DF גם תראה לכם אילו מחיצות הם כרגע במצב של מאונט בשרת שלנו. אפשר לראות ש-SDA1 למשל זו מחיצה פעילה. אוקיי? אז בעזרת F-Disk-L זיהינו את הדיסק השני שלנו. אני יודע שהוא דיסק שני כי א' אני הוספתי אותו, אבל ב' הוא נקרא SCSI דיסק B. ומה זה הדיסק השני? אני הייתי רוצה ליצור מחיצה מהדיסק הזה, כלומר הייתי רוצה ליצור SDB1, אובייקט בשם SDB1, שיהיה כולו ג'יגה 1. איך אנחנו עושים את זה? מאוד מאוד פשוט. F-Disk, אנחנו נשתמש בתוכנת ה-F-Disk, /dev/SDB, Enter. ואז אנחנו מתבקשים להכניס את האות M כדי לראות את המניו של ה-F-Disk. לחצתי M, והנה המניו של ה-F-Disk. אתם לא צריכים ללמוד לעבוד עם כל האופציות פה, רק עם חלק מהאופציות. למשל, האופציה הראשונה שאני רוצה להראות, חוץ מ-M, שכרגע הצגתי לכם, שזה מציג את המניו, אני רוצה להוסיף מחיצה חדשה. כלומר, אני רוצה לבחור, אני צריך לבחור N. Add a new partition. N. Enter. ואז הוא שואל אותי, primary או extended? primary כמובן. 1 עד 4, אתם יודעים שאתם יכולים לראות לכם מדיסק עד 4 מחיצות primary. 1. ואז הוא שואל, איפה מתחיל הדיסק? אז כמובן שהדיפולט זה 1, ומתאים לי שיתחיל מ-1. זה עדיין מדברים בשיטה הישנה, שקוראים לזה סילינדרס. אז 1 מתאים לי, אני עושה עכשיו Enter, זה הדיפולט. ואז הוא שואל, איפה מסתיים הדיסק? מה הגודל של הדיסק? אז שוב פעם, בצילינדרים זה דיפולט, זה ה-130. סתם מספר מבחינתכם. אם אני הייתי עכשיו עושה פה 200 גיגה, אז היה פה מספר 1500, סתם דוגמה. כן, אני רוצה את הדיפולט 130, כל מה שאני עושה זה Enter, אבל מה אם אתם רוצים 500 מגה, 300 מגה וכן הלאה? אתם עושים פלוס, אז המספר שאתם רוצים, ולידו M למגה, G לג'יגה ו-K לקילובייט.
למשל פלוס 500 M. ככה אני יוצר מחיצה של 500 מגה. אוקיי? אני יכול גם פלוס 1 ג'יגה. או לעשות Enter, וזה בעצם כל הדיסק יהיה בשימוש. והוא אומר using value 130, כלומר הוא מסיים, הוא יוצר את המחיצה מ-1 עד צילינדר 130. עכשיו בעצם בניתי מחיצה של 1 ג'יגה, אבל לא סיימתי עדיין. כדי שהדבר הזה יצא לפועל, אתם חייבים לעשות עכשיו W ו-Enter. בואו אני אציג לכם מה זה W. W בעצם זה בא מהמילה write to disk, שימו לב. write table to disk and exit. אז בואו נעשה W. W, Enter. ועכשיו הדיסק שלנו בעצם יצרנו, נעשתה ממנו מחיצה, יצרנו ממנו מחיצה. בואו נעשה שוב פעם F דיסק מינוס L, ואפלה ואפלה, אתם רואים שיש לנו מחיצה חדשה שנקראת Dev SDB 1 Linux. אוקיי? האם כאן סיימנו? ממש לא, אנחנו עדיין לא סיימנו. השלב הבא יהיה לפרמט את המחיצה הזאת כדי שנוכל להתחיל להשתמש בה. איך אנחנו מפרמטים את המחיצה הזאת? בואו נראה. הפקודה לטובת פרמוט היא fck.extended 2, 3 או 4, אני ממליץ לכם להשתמש על 4, זה הפורמט, זה הפייל סיסטם האחרון של Red Hat. dev stb1. זו הפקודה על מנת לפרמט את הדיסק שלנו בפייל סיסטם extended 4. אוקיי? ואומר לנו new volume clean בלה בלה בלה, נפלא. עכשיו זה לקח מאוד מהר בגלל שמן הסתם זה דיסק מאוד קטן, אוקיי? זה הדיסק גדול של 200 ג'יגה של טרה, מה שאנחנו עובדים איתם די באופן שוטף ביום יום היום. זה היה לוקח יותר זמן מזה, וזה היה מחשב היה ממש חושב ועובד ועובד. כמובן אל תיגעו בו, תנו לו לעבוד ותנו לו לסיים את זה כמו שצריך. אז סיימתי וכרגע יצרתי מחיצה SDB1. F-disk מינוס L. שימו לב מה יש לנו כאן, אנחנו בעצם לא רואים שינוי משמעות, לא רואים שום שינוי.